נשק, היו הרבה ניסיונות, כולם היו כושלים לחלוטין. הממשלה הקודמת באמת הובילה פעם אחר פעם איזושהי בקשה לעבריינים באמת להניח את הנשק שלהם, ופשוט הם, מה שנקרא, יפטרו אותם מאיזשהו דין. הדבר הזה לא עובד לחלוטין. כלומר, איסוף נשק צריך לעשות על ידי גורמי המקצוע, ולא על ידי הסברה, בניגוד לדברים אחרים. הנשק הזה עולה כסף, ואף אחד לא רוצה לתת על הכסף הזה ולחזיר את הנשק. עולה הרבה כסף בשוק השחור. למה שעבריין לאור יום בקופסה שמונחת בפתח רשות מקומית יבוא ויניח מטובתו, אבל... את באמת חושבת שרק עבריינים מחזיקים נשק לא? אז זהו, שהיום כבר לא, ומדובר באמת במאות אלפי כנשק. אבל אני ברשותכם רוצה לומר דבר. תראו, לראשונה יש ממשלה בישראל את הדבר הזה באמת בראש מעייניה. לא רק שיש את סגלוביץ', שהוא סגן השר לביטחון פנים, שהוא הפרויקטור לעניין הזה, ובאמת אדם עם ניסיון במשטרה של שנים. לא רק שיש גם את הפוטנציאל משמעותי שבק, כמו שמענו מראש השבק הנכנס, אבל יש החלטת ממשלה, אבל... יצא עוד חצית הזו שסגלוביץ' הציג, שמדברת על חצי שנה. אפשר לחזור אליי? כן, בבקשה, אחמד טיבי. אבל אפשר לחזור אליי? רחוק קרוב, כן. כי קטעתם אותי באמצע. כן. אוקיי, תודה רבה. אפרופו הערה שלך לגבי הנגב והסרטונים, אני שם לב, כולנו שמים לב, שיהודים מתעוררים כאשר יש משהו שמפריע להם, כאשר משהו מהאלימות הזאת מגיח לתוך יישוב יהודי, או כשיהודי נפצע, או כשיהודי נהרג, אבל עד אז הם כמעט שותקים, עוברים על סדר היום, כאשר ערבים רוצחים ערבים, כאשר הנשק הזה מציף את היישובים הערבים. אני לא יהודי או נפצח, אבל יש רוב של המשטרה היא גדולה יותר, כאשר ערבים... אבל זה להאשים רק את המשטרה, או שיש פה אחריות של החברה, של ההנהגה, מאיפה זה מגיע, אלימות? אפשר להאשים את המשטרה חלקית? יש שני סוגי אלימות. יש שני סוגי אלימות. נו, אני רוצה, אני אומר את זה בפעם ה-90, אני אגיד את זה בפעם ה-91. יש סוג של אלימות פשיעה מאורגנת, כנופיות, חובת המדינה והמשטרה בלבד לטפל בהם. זה לא האזרח שמטפל במשדד, כנסת, ויש אלימות שכנים, קרקע, תלמידים במורה, או סכסוכים. אבל יחד עם זאת, חבר כנסת טיבי, אם תרשי לי בבקשה. בחירות רשויות מקומיות. אם תרשי לי בבקשה, אבל יחד עם זאת... דקה, מוחמד, על מקומיות, זה אלימות חברתית שאנחנו נושאים של האלימות הזאת. ומה עם האחריות, למשל, כלפי התוכניות הממשלתיות עכשיו, תוכנית מיגור הפשיעה והאלימות, התוכנית החומש הכלכלית, כל הדברים האלה הם חלק מהתקציב, חלק מהדברים שמציעה הקואליציה הממשלה הנוכחית. גורמים ברם אומרים שאתם כל הזמן רוצים לטרפד את זה, וזה לא באמת לטובת החברה. 1.5 מיליארד שקל שמו על השולחן רק למניעת פשיעה ואלימות בחברה הערבית ספציפית. כן. אבל אני רוצה לומר, פה יש הזדמנות. יש אומנם את התוכנית ארוכת הטווח. כן, רק בקצרה, כן, בבקשה. מאבק באלימות זה לא רק תקציבים, ותקציב נגד פשיעה בתוך תקציב הוא לא תנאי להצביע בעד תקציב. תקציב מדינה זה אידיאולוגיה, okay. זה דרך חיים, זה אמירה כללית. אנחנו בעד איסוף נשק, מיגור ארגוני הפשיעה, בעד אחריות קולקטיבית של כולנו למיגור האלימות החברתית, אבל תקציבים לבד ומבצעים של יחסי ציבור, okay. לאיסוף נשק, לא הם הפשיעה.